שני בדצמבר, רוחות מנשבות, מעבירות את הכתובת על הקיר. יושב וכותב לך כמה שורות, כל כך רחוק מהעיר. כשקוראים אז באים, כך היה וכך יהיה. ושר את רוחות מלחמה, אמנם ברוך השם לא בתקופה של מלחמה, אבל כשאני כתבתי את זה, זאת הייתה תקופה כזאת. ועכשיו זו הייתה הרגשה מאוד מיוחדת לשיר לפני החיילים את רוחות מלחמה על מדים. רוחות מלחמה, איפה התקווה? עוברות שנים ללא תשובה. נשאר לנשק את לחייך לפני שאלך, לזכור מה שאישרתי אצלך. שתי ילדות, שתי דקות מכפר סבא, נראות לי... בזווית העין אני רואה את המבס. רוחות מלחמה, אני רואה שהוא שר את כל השיר. עוברות שנים ללא תשובה. יוצאים ככה את העיניים והוא ממש נהנה מהשירה של רמי. זה נורא ריגש אותי. לפני שאלך, לזכור מה שאישרתי אצלך. רמי קרלשטיין!